כבר איזה משהו חדש שהיה לו, מה הוא קיבל ומה, לא יודע, אולי מה הוא לוקח קדימה ממה שהוא עבר הבוקר. מישהו רוצה להתחיל? מי זו פלורה? תצלם את הסרט. דומינו. לא, אתה רון. איך הרדיעה? פלורה. מי זו פלורה? סופיה. מי זו סופיה? אחלה אישה שבעולם. לא, סופיה זאת הספרדיה. נו, שכבה בדומינו, נו. יש עוד אחד. קודם כל בואו נספר לכם משהו על סופיה. סופיה נולדה באוקראינה. היא למדה באיזה בית ספר לשפות, מיוחד אוניברסיטה, והיא למדה היא יודעת 3 שפות, רוסית, צרפתית וגרמנית. וזהו. היא הייתה מורה. מה הרגשת שזה? למה התחברת אליה? אין הרבה כאלה. הצלחתי איתה בדומינו. הצלחת אותה? בגלל זה התחברת אליה? כולם התלהבו ממנה שהיא טובה. וואלה, הפסד לך בקוסמוס אבל. קודם הייתי עם מישהי רעה לפניה, שהיא לא קיבלה את זה בגלל שאני יותר שומע למרות שזה מה שעשה שם כל היום. היא לא קיבלה את זה יפה והיא גירשה אותי משם. אוקיי? איך זה פזם? יצא לי, כואב לך, אני מרגישה לא טוב, יצא לי איה, מרגישה לא טוב? כן? אני הולך, אני מרגישה טוב? בסדר, זה לא בכבוד. והרגשת שנתת לבחורה הזו איך אמרת שקוראים לה? לראשונה? סופיה. סופיה? אני הייתי עם סולומון ועם המאפיה. אתה חושב ש... עם כמה גברים גם. אתה חושב ש... בדומינו? הם הכי סבבה. לא, סבבה. תרמתי לכולם. למה לא ולא סבבה? נייט. לקחתי את דברים. יש לה נייט. אתה חושב שתרמת משהו לסופיה? היום? כן. בשמחה כזה, כי אחרי זה אני ודוד הלכנו להגיד לחלום שירדנו, ואמרנו לה, זה סווידניה, סופיה, זה סווידניה. ואז כזה, היא הסתובבה, אני סוף. כאילו אף אחד לא... כי בחיים לא עושים את זה בטח, אני מתאר לעצמי. כאילו, לא באים לבקר אותם. גם דיברתי עם איזה סולומון אחד,